טוב לכולם, נעים מאוד, שמי אורן זק, רופא תעסוקתי בהכשרה שלי. מי שלא מכיר או מכירה, אני לפחות לא נחשפתי לזה כל כך במסגרת הלימודים, אבל רפואה תעסוקתית, תחום שמסתכל באופן מאוד מאוד רחב על קידום ושמירה של בריאותם של עובדים ועובדות בשוק העבודה. אנחנו עובדים בשני צירים מרכזיים, ציר אחד הוא ציר שבאמת מסתכל על גורמי סיכון באשר הם, וניתוח והערכה של סיכונים בסביבת העבודה, והציר השני הוא ציר שבאמת יותר מסתכל על הפרט, ובעניין הזה כל מה שקשור לכושר עבודה והספקטרום של אובדן כושר עבודה, עד כמובן נכות, ממשקים עם ביטוח לאומי, עם קרנות פנסיה, כלומר איזושהי הסתכלות מאוד מאוד רחבה על האדם בסביבת העבודה שלו ואיך זה משתלב עם החיים ביום יום. הנושא היום, אנחנו באמת, המטרה הייתה לגעת באמת בסיכונים בריאותיים שמאפיינים את תקופת ההתמחות. אני מברך אתכם על העיסוק בנושא הזה, כי באופן כללי המודעות הרבה פעמים למקצוע שלנו ובמה הוא כרוך מבחינת אורח החיים שלנו ואיזה השפעות יש לו על הבריאות שלנו, זה משהו שהוא לא תמיד נמצא במודעות. וכשמסתכלים בטח על מקצוע הרפואה, אבל עוד יותר על השלב הזה במקצוע שנקרא התמחות, אז יש באמת הרבה מאוד גורמי סיכון שמאוד מאוד רלוונטיים. באופן ככה טבעי מפאת לוחות הזמנים, הנושא היום מתמקד יותר בגורם הסיכון של שעות העבודה, למרות שככל שיהיה לנו זמן אנחנו נוכל להרחיב ולראות רגע איך זה מתממשק עם עוד גורמי סיכון. אני אתחיל ובסוף יהיה לנו כמובן גם זמן לשאלות. אני גם קיבלתי מכם כל מיני שאלות שהועברו אליי ואני מקווה שאני אצליח להתייחס במהלך ההצגה. לפני שנתחיל, אולי באמת ברגע בקונטקסט יותר רחב, צריך רק לראות איפה הדבר הזה פוגש אותנו. ישראל נמצאת במקום לצערי לא מכובד, בדירוג שביעי פחות או יותר מבין מדינות ה-OECD, בממוצע שעות העבודה שאנחנו פוגשים בשוק שלנו. דירוג של מקום שביעי יחד עם מדינות כמו צ'ילה ורוסיה ויוון ומקסיקו, לא ממצב אותנו יחד עם המדינות המתקדמות יותר מערביות מה שנקרא, ביחס לשעות העבודה המצופות מעובד או עובדת. אפשר לראות את זה גם בחתך שבועי. בחתך שבועי אנחנו לפחות באיזשהו מקום טיפה יותר טוב אולי, מקום תשיעי, אבל המסר בעצם זה ששוק העבודה הישראלי הוא שוק העבודה מאוד מאוד דורשני, עובדים פה קשה מאוד ביחס למדינות מערביות אחרות, ולדבר הזה כמובן יש מחיר, שזה מחיר מבחינת איך זה משפיע על החיים שלנו, איך נראה היום יום שלנו, כמה סטרס וכמה שחיקה בסוף מתלווים להיקף שעות העבודה האלה. אז במה אנחנו נדבר היום? טיפה רקע ככה כללי על הנושא הזה של שעות העבודה והפיזיולוגיה שלנו, אבל ממש בנגיעה. נדבר קצת על עבודת משמרות בראייה הרחבה של זה, על תחלואה שאפשר לייחס לעבודת משמרות, ובעיקר אני רוצה לתת לכם כל מיני לפחות טיפים והמלצות מה אנחנו יכולים לעשות, ויש לנו הרבה מאוד כלים שאפשר לעשות כדי להקל ולשפר את איכות החיים שלנו בשלב ההתמחות. אין לי כוונה להלחיץ ולהפחיד למרות מה שכתוב פה במים הזה, כי זה נכון שבתקופת ההתמחות זו תקופה לא קלה בכלל, ואני לא רוצה לרמוז שהיא בהכרח מלווה בסבל, אבל היא תקופה קשה, והיא תקופה שעוברים אותה, אבל בכלל גם בטח מקצוע הרפואה הוא מקצוע שיש לו מחיר לא פשוט מבחינת חיי משפחה ובריאות אישית, ובטח ובטח בתקופת ההתמחות. המטרה היא לזכור רגע את גורמי הסיכון, להכיר אותם, לדבר עליהם, ובעיקר לראות שאפשר לעשות אותם, את הדבר הזה בצורה קצת אחרת עם יותר מודעות. אז אם רגע נסתכל, זה איזושהי סקירה השוואתית שנעשתה באיזשהו פרסום לפני כמה שנים, שמראה פחות או יותר איפה ישראל נמצאת ביחס למדינות אחרות בעולם בנושא של שעות העבודה של מתמחים ומתמחות. אפשר לראות שבאופן פורמלי שבוע העבודה בישראל למתמחים ומתמחות עומד על משהו כמו 40-41 וחצי שעות, אבל זה לא כולל כמובן תורנויות, כאשר בתורנויות
אפשר להגיע עד 26 שעות למשמרת, ומבחינת תדירות 6 תורנויות בחודש, ולפעמים מעבר לכך גם לפי הצרכים של המערכת. אנחנו נרחיב על זה אחר כך טיפה בהמשך, אבל אנחנו נראה אחר כך את ארצות הברית עם מגבלה של 80 שעות עבודה שבועיות, לעומת אירופה עם 48 שעות עבודה שבועיות. בקנדה זה משתנה בין הפרובינציות, אבל מדברים על עד 60 שעות עבודה שבועיות, אבל במקרים האלה ללא תורנויות. אפשר לראות מדינות אחרות שניסו להגיע למספרים קצת אחרים, אבל הנושא הזה הוא נושא מאוד מאוד חם שמלווה את מערכות הבריאות בעולם, ולצערי הרבה פעמים למרות ההגבלות או החקיקה שקיימת בנושא, לא פעם אנחנו פוגשים בשטח מציאות שהיא טיפה אחרת. זה איזשהו סקר שפורסם לפני כמה חודשים בעיתון הארץ, אבל אפשר רק לראות קצת מספרים. אנחנו יודעים שלצערנו יש הרבה מאוד מתמחים ומתמחות שעובדים יותר מה-41.5 שעות שבועיות, ומגיעים אפילו ל-70 ומשהו שעות שבועיות, ולא צריך לספר על כמה זה בסוף גובה איזשהו מחיר בהקשר של העומס מבחינת העייפות וההשפעה של זה על אורח החיים, וכמובן הדבר הזה גם מתרגם בסוף לאיכות הטיפול ואיך אנחנו בעצם נותנים את השירות למטופלים ולמטופלות שלנו. אם רגע מנסים להבין איך הדבר הזה מתכנס, אז קודם כל בחוק שעות העבודה והמנוחה, המגזר הזה של מפעלים רפואיים, בסדר, במוסדות לטיפול בזקנים וזקנות, בילדים וילדות, קיבל הוראת שעה נפרדת, אוקיי? והוראת השעה הזאת היא למעשה מחריגה את עולם הרפואה ומאפשרת לרופאים ורופאות לעבוד גם מעבר למה שמקובל בשעות העבודה והמנוחה של שאר המשק, והדבר הזה כמובן כל שנה או כל כמה שנים מעריכים את התוקף שלו. אפשר לראות שבשנים האחרונות זה הוארך כל פעם מחדש, כאשר כרגע התוקף של הוראת השעה הזאת אמור להסתיים בסוף השנה הזאת. אנחנו נראה בהמשך לאן זה מתקדם, כולל הצעה של חקיקה חדשה, אבל אין ספק שחוק שעות העבודה והמנוחה לא חל עלינו באופן דומה למקצועות אחרים במשק. אם ככה, אולי, לא יודע אם זה מעודד או לא מעודד, אבל כשמסתכלים ככה על ההיסטוריה, לפחות נתונים מארצות הברית, אז לא יודע כמה זה יעודד אתכם, אבל בסוף המאה ה-19, לפחות בארצות הברית, כשהתחילו התמחויות ברפואה, הציפייה הייתה שהמתמחים והמתמחות יחיו בתוך בית החולים, עד כדי כך שהייתה ציפייה שאפילו לא ינהלו אורח חיים משפחתי, כלומר הציפייה הייתה שלא יתחתנו, ולא יחיו חיים של תא משפחתי, כי למעשה אנשים התחתנו עם בית החולים. כמובן שברבות הזמן, וככל שהשנים עברו והתקדמו, והמודעות הלכה וגדלה, אז למעשה הדבר הזה השתנה, אבל אולי באמת התפנית הכי גדולה הייתה בשנות ה-80, מקרה ידוע ומאוד מצער ב-1984, של מטופלת צעירה, ליבי זיין, בגיל 18, שנפטרה בגלל למעשה תגובה תרופתית קטלנית לטיפול שהיא קיבלה, באותה עת תסמונת סרוטונין, משהו שהיה מאוד לא ידוע בשנות ה-80, אבל במסגרת התחקירים הגיעו למסקנה שחלק מהעניין כרוך באופן חד ערכי עם העובדה שהצוות המטפל היה תשוש ועייף ו-overworked, ומאז למעשה התחילה המודעות לנושא הזה, וברבות הזמן הגיעו לאיזושהי חקיקה, כאשר ב-2003, ואני ככה מקצר לכם, אבל ב-2003 לראשונה גוף האקרדיטציה בארצות הברית הגדיר למעשה שלכל ההתמחויות תהיה איזושהי מגבלה של 80 שעות עבודה שבועיות. למעשה כשהם מסתכלים על זה אז הם הכניסו שם עוד כל מיני מגבלות. אפשר לראות בארצות הברית לפחות יום אחד חופשי בשבוע עבודה, הגבלה של מספר התורנויות, בסדר? לא יותר מכל 3 ימים, תורנות לילה אחת, ועוד כל מיני הגבלות נוספות, כאשר למתמחים ומתמחות בשנה ראשונה של ההתמחות הגבילו את משך המשמרת לעד 16 שעות. אוקיי? זו מגבלה שהיא בהחלט מאוד מאוד מתקדמת יחסית. לצערנו הגבילו את זה רק לשנה הראשונה של ההתמחות, כאשר כשמדברים על PGY2 וצפונה, אז זה לאט לאט עולה. ב-PGY2 מדברים על מגבלה של 24 שעות, וזה כבר פחות או יותר מה שאנחנו גם מכירים היום בישראל.
בהשוואה לארצות הברית, לעומת זאת, אירופה הרבה יותר מתקדמת, כבר בשנת 98, על פי המלצות של ה-European Work Time Directive, הם הגבילו את שעות העבודה השבועיות לסך הכל 48 שעות, כולל תורנויות, גם הגדילו באותה עת להגדיר שלא יותר לא פחות מ-11 שעות מנוחה בין משמרת למשמרת, ככה שזה משהו שבעצם מגדיר מנוחה, וזה כמובן חל על צוותים רפואיים באשר הם לאו דווקא רק על רופאים ורופאות, כלומר גם על אחים ואחיות שלפעמים עובדים משמרות ועובדים ועובדות משמרות כפולות. הגבילו גם כמובן את הנושא של שעות המנוחה, לפחות 4 שבועות של חופשה בתשלום, לפחות 20 דקות מנוחה על כל 6 שעות עבודה. רק הבעיה היא שבאירופה וגם נכון ל-2020 כשמסתכלים על הנתונים, שיעור ההיענות במרבית המדינות האירופאיות הוא עדיין לא טוב, מדברים על סדר גודל של רבע עד שליש בלבד שמתכנסות לדבר הזה, כמובן שהמדינות הסקנדינביות יותר מתקדמות, אבל יש עוד הרבה מקום לשיפור ביכולת רגע באמת להתכנס להמלצות הללו. איפה כל הדבר הזה פוגש אותנו? אז תראו, אנחנו בסוף יצורים ביולוגיים, לכולנו אנחנו חיים סביב איזשהו שעון, איזשהו מקצב פנימי, שמגדיר לנו פיזיולוגיה שסביבה אנחנו מתנהלים, בסדר? והדבר הזה מגדיר מתי אנחנו נמצאים בשיא הערנות, ומתי יש לנו זמן תגובה אופטימלי, ומתי אנחנו חווים את לחץ הדם המקסימלי, או מתי טמפרטורת ליבת הגוף מגיעה למינימום שלה, וכן הלאה וכן הלאה, והרבה מאוד מהתפקוד האנדוקריני שלנו וההורמונלי מושפע מאותו שעון ביולוגי, אשר רובו ככולו אפשר להגיד מוכתב על ידי המקצב הצירקדיאני, בסדר? אותו שעון ביולוגי פנימי שמבוסס בעיקר על ידי החשיפה לתנאי תאורה שונים. מבלי להיכנס יותר מדי לפחות היום בהרצאה לפיזיולוגיה, אני כן רק אזכיר, חלקכם אולי יודעים וזוכרים, אבל בסוף הדבר הזה נשען על 2 גרעינונים, משהו כמו 50,000 נוירונים, כל אחד שנמצאים באזור של ההיפותלמוס הקדמי, ה-suprachiasmatic nuclei, שלמעשה הם אלה שמקבלים את העצבוב האפרנטי שמגיע מהרשתית, והוא מושפע בעיקר מתאורה, כאשר אם אני רגע צריך לדייק את זה, אז בפרט לאורכי גל של אורך גל כחול, יש לזה הרבה מאוד משמעות, אנחנו נראה בהמשך כשאנחנו מדברים על היכולת להשפיע. בסופו של דבר, דרך מסלולים כאלה ואחרים, מגיע לבלוטת האסטרובל, שהיא אחראית על הפרשה של אותו הורמון שנקרא מלטונין, ומה שבעצם נגזר מכל הדבר הזה זה משהו מאוד מאוד פשוט. באופן פשטני אני אומר, השינה מקודמת בזמן הלילה הביולוגי, שמתאפיין ברמות מלטונין גבוהות, והערנות שלנו למעשה מקודמת בזמן השעון של היום הביולוגי שמתאפיין ברמות מלטונין נמוכות. אפשר לומר שבאופן ממוצע, בסדר, אצל רובנו, המקצב הזה הוא טיפה מעל 24 שעות, כאשר אם אני מסתכל טיפה על הפיזור באוכלוסייה, אז אתם יכולים לראות, זו איזושהי עבודה מאוד מאוד יפה שנעשתה, אפשר לראות את ההתפלגות של הממוצע הזה בין אנשים, וזה נע בסדר גודל שבין 23.7 שעות עד 24.5 שעות אצל באמת 99% מהאוכלוסייה, הממוצע עומד על 24 שעות וסדר גודל של 10 דקות, והמשמעות של הדבר הזה זה שאפשר לגזור מהדבר הזה טיפוסיות, אנשים שלצורך העניין יש להם מקצב פנימי שהוא קצת קצר יותר, מתחילים להפריש את המלטונין מוקדם יותר בשעות היממה, אלה טיפוסי הבוקר הקלאסיים, כלומר האנשים האלה מגיעים להפרשת מלטונין מוקדם יותר בשעות היממה, מרגישים את העייפות מוקדם יותר בשעות הערב או הלילה, וכנגזר מזה למעשה יכולים ללכת לישון, לקום בבוקר בשעות הבוקר המוקדמות ולהרגיש ערנות מאוד מאוד גבוהה. לעומת זאת, אוכלוסיות שנמצאות בספקטרום הזה של הסקאלה, מתחילות להפריש מלטונין בשעות מאוחרות יותר של היום, הגוף למעשה מתחיל את הלילה הביולוגי שלו מאוחר יותר, ואלה טיפוסי הלילה הקלאסיים שלנו. והדבר הזה כמובן יש הרבה מאוד משמעות, וניגע בזה טיפה בהמשך, בהקשר של איך אני יכול לסייע לאנשים עם טיפוסיות שונה, אולי להתאים אורח חיים כזה או אחר מבחינת המשמרות שלהם.
באופן גס אפשר להגיד שיש לנו שני כוחות שלמעשה משפיעים על הערנות שלנו לאורך היממה. האחד זה אותו מקצב צירקדיאני, שכמו שאמרתי והראיתי לכם, הוא מושפע בעיקר מחשיפה לתאורה. יש לנו מעט מאוד יכולת להשפיע על המרכיב הזה שמשפיע על הערנות שלנו, והוא מושפע בין היתר מהחשיפה שלנו לתאורה ולשעון ביום, כאשר כמובן שמאז המצאת הנורה ולמעשה התאורה המלאכותית, אז רובנו לא חיים באמת לפי החשיפה לתאורה. אם תסתכלו עכשיו בחוץ, מתחיל להיות חשוך, רובנו עדיין חשופים לתאורה, והדבר הזה מבסט כל הזמן את השעון הפנימי שלנו. ואפשר לראות שמבחינת המקצב הזה, אז המקצב הזה כפי שאפשר לראות, מקדם ערנות בזמן, נקרא לזה השעון של היממה של אור יום, ובשעות הערב והחשיכה הוא למעשה מקדם פחות ויותר מעודד שינה. ווקטור נוסף שמשפיע זה אותו לחץ הומאוסטטי. הדוגמה שאני תמיד נותן בעניין הזה, זה תדמיינו שאתם הולכים מה שנקרא עם איזשהו שק על הגב, וככל שאתם מרים יותר שעות לאורך היממה, ככה השק הזה הולך ומתמלא ונהיה יותר ויותר כבד, וככל שהוא נהיה יותר כבד, בסדר, ככל שהשעות לאורך היממה הולכות ומצטברות, ככה למעשה הלחץ הזה הולך וגובר, והוא משפיע ומדכא את הערנות שלנו ומעודד שינה. וכשאנחנו ישנים, הלחץ הזה למעשה הולך ויורד, השק מתרוקן וכן הלאה. אוקיי? וככה זה ממשיך, והדבר הזה יש לו למעשה סוג של מחזוריות, כאשר אם אני רגע מסתכל על זה באופן סכמטי, אפשר להגיד שהלחץ ההומאוסטטי והמקצב הצירקדיאני נמצאים בהלימה, וההלימה הזאת היא כזאת שבזמן הערנות שלנו, בזמן השעון, היממה של היום, הלחץ ההומאוסטטי הולך ונבנה, אבל הוא פוגש לצד זה את הוקטור של הערנות כפי שהוא מוכתב על ידי הלחץ הצירקדיאני. באזור הלילה, בסדר, אנחנו למעשה פוגשים את הדחיפה הצירקדיאנית לשינה. זה מתבטא בזה שהלחץ ההומאוסטטי לשינה הולך ויורד, הוא מגיע לאיזשהו מינימום מסוים, אנחנו מתעוררים, שוב יש לנו איזשהו וקטור שדוחף אותנו לערנות, ואנחנו צוברים שוב לאט לאט את הלחץ הזה, וככה הדבר הזה נמצא במה שנקרא סינכרון, שמאפשר סוג של אורח חיים מאוזן ובריא. מה קורה אצל אנשים שנמצאים בעבודות משמרות? אז אפשר לראות שהסינכרון הזה הולך לאיבוד. מה שקורה, אנחנו למעשה מתחילים את היום שלנו לצורך העניין בבוקר עם איזושהי דחיפה של ערנות של המקצב הצירקדיאני, אבל אם אנחנו התחלנו את היום הזה לאחר משמרת לילה לצורך העניין, אנחנו למעשה פוגשים את הדבר הזה עם לחץ הומאוסטטי מאוד מאוד גבוה. גם אם אני ארצה ללכת לישון אחרי אותה משמרת לילה בבוקר, אז הלחץ ההומאוסטטי הזה לא ילך וירד כמו שהייתי אולי מצפה שהוא יקרה באופן פיזיולוגי, אלא הוא ירד באופן חלקי בלבד. זאת כיוון שלמעשה המקצב הצירקדיאני ממשיך לדחוף לערנות. בסדר? הגוף שלנו חי לפי שעון ביולוגי, הוא לא מבין שעכשיו סיימנו משמרת לילה, זה לא ממש מעניין אותו, ולכן הוא דוחף לערנות. והדבר הזה גורם לזה שהאיכות של השינה ומה שאנחנו מצליחים להשיג באותו ניסיון להשלים את מה שפספסנו, לא באמת מצליח, ואנחנו מסיימים את השינה הזאת עם לחץ הומאוסטטי גבוה, כשמהר מאוד, מה שנקרא, לתוך משמרת הלילה הבאה, אנחנו בעצם פוגשים לחץ גבוה עם ירידה צירקדיאנית של דחיפה לערנות, וזה למעשה פוגע ביכולת שלנו להתמודד עם עבודת המשמרות. אז זה ככה באופן מאוד מאוד בסיסי מבחינת הפיזיולוגיה. מהי עבודת משמרות? אז יש כל מיני הגדרות המקובלות בהן, למעשה מדברות על איזשהו ניסיון לסדר את שעות העבודה, כך שלמעשה אנחנו מצליחים לעבוד לאורך תקופה ממושכת יותר, ועל ידי זה שאנחנו למעשה מחליפים אחד את השני או אחת את השנייה לאורך שעות העבודה. בסדר? זו הגדרה פחות או יותר של ה-ILO, גם האיחוד האירופי נתן איזושהי הגדרה כזו או אחרת, שבעצם מדברת על איזשהו סידור של שעות העבודה, שמאפשרות למעשה להאריך את משך העבודה על פני אותה תעשייה או על פי הצורך. עכשיו בעולם הזה של עבודת משמרות, ואנחנו לא נרחיב על זה יותר מדי פה בהרצאה, אבל בגדול יש סוגים שונים של עבודת משמרות, אפשר לדבר על קבועה, אפשר לדבר על מתמשכת,
עם עבודת לילה, בלי עבודת לילה, גם בעניין הזה של מהי עבודת לילה, אז זה משתנה בין מדינה למדינה, בסדר? אפשר לראות למשל מה קורה בישראל, ישראל הלילה מוגדר בין 10 ל-6 בבוקר, וכל שעתיים של פעילות בתוך החלון הזה, מכניס אותנו להגדרה של עבודת לילה, בסדר? הדבר הזה רלוונטי גם לחקיקה וגם לזכויות של העובדים והעובדות, אבל גם להגדרה שחשוב להסתכל עליה בהקשר של מה המשמעות של עכשיו מישהו או מישהי שעשו כוננות, בסדר? ואיך הדבר הזה רגע משפיע, הרבה פעמים לא סופרים כוננות בהקשר של ההשפעה שלה על הפעילות ביום למחרת, ולא בטוח שנכון להתעלם מזה מבחינת ההשפעה הפיזיולוגית, אז אפשר לראות בין מדינות שונות, ההגדרות טיפה משתנות, אבל העקרונות הם די דומים פחות או יותר מבחינת החלון הלילה, והמשך של העבודה הנדרשת כדי להגדיר עבודת לילה. אם אנחנו רגע מדברים עוד על סוגים של עבודת משמרות, אז זה כמובן משתנה בהקשר של משך המחזוריות, יש מחזורים קצרים יותר, יש כאלה ברמה של ימים ויש כאלה שברמה של חודשים, משך המשמרת, יש משמרות של 8 שעות שזה עדיין רווח, אבל אנחנו כן רואים סקטורים במשק שלאט לאט עוברים למחזורים של 12 שעות, יש לזה כמובן יתרונות וחסרונות ואפשר אולי יהיה לדבר על זה בהמשך, אבל לכל דבר יש מה שנקרא את המשמעות שלו, בין אם בהיבט הפיזיולוגי ובין אם בהיבט החברתי. רוטציה, ופה אפשר לדבר על קצב הרוטציה וגם על הכיוון של הרוטציה, בסדר? יש כאלה שעושים משמרות שמתחילות ברוטציה של ערב, בוקר, לילה, יש כאלה שעושים לילה, בוקר, ערב, אפשר לשנות את זה כמובן, ויש איזה מחקרים רבים שמדברים על מה המשמעויות שנגזרות מהדבר הזה. באופן כללי, אפשר להגיד שהנושא של עבודת משמרות, רגע בלי הסקטור של עולם הרפואה, באופן כללי זה אחת הרעות החולות שאנחנו כחברה פיתחנו לעצמנו, זה מאפיין היום סדר גודל של 1/5 עד 1/4 מהמשק, ולצערנו הדרישה לעבודת משמרות רק הולכת ועולה. אנחנו חיים בחברה שבה אנחנו רוצים לקבל את השירותים שלנו 24/7 בזמינות מקסימלית, וזה בטח בא לידי ביטוי בתעשייה ששם השיקולים הרבה הם שיקולים כלכליים, ולא פעם הרבה יותר מבחינת עלות תועלת כלכלי להפעיל את המכונות לאורך כל היממה, ולכן משם בין היתר זה יתפתח, אבל גם צרכים אחרים מבחינת שירותים, מבחינת בילויים, וכמובן בטח ובטח בעולם הרפואה, ששם אנחנו צריכים לתת שירותים לאורך כל שעות היממה. למה זה בעצם מטריד אותנו? כי בסופו של דבר אפשר לראות, ויש לזה המון עבודות, איך זה מתכתב למעשה עם אורח החיים שלנו, ואפשר לראות שיש התאמה שלילית מצוינת בין שעות העבודה, ליכולת שלנו לנהל אורח חיים משפחתיים ואורח חיים חברתי. אפשר לראות את ההקשר של ההשפעות הבריאותיות, זה בעצם איזשהו סקר אירופאי מאוד גדול שפורסם ב-2015, אחת ל10 שנים, והוא בעצם משקף לנו איך העובדים והעובדות בעצם חווים את הנושא של עבודת משמרות ואת ההשפעה ואת ההבדל בין עובדי משמרות ועובדות משמרות לכאלה שלא נמצאים בעבודת משמרות, ובאמת ככל שאנחנו מסתכלים על יותר ויותר פרמטרים, גם בהיבט של השביעות רצון וגם בהיבט של התמורה וגם של ההשפעות החברתיות והבריאותיות, אפשר לראות שעבודת משמרות פוגעת בכל הפרמטרים האלה. כשאנחנו מדברים על משמרות לילה, אז בדרך כלל אנחנו מדברים על משמרות שמתחילות בין 6 בערב ל4 לפנות בוקר. אין ספק שמבין כל סוגי המשמרות, משמרות הלילה זה המשמרות הכי קשות שאנחנו מכירים. רגע, אני רואה את זה לפה. אני רואה שהמצלמה שלי לא עובדת, אז שנייה, אני אנסה רגע לתקן. רואים אותי עכשיו? מקווה שכן. אם תהיה שוב בעיה, תגידו לי תודה על ההערה, פספסתי. אורן? אתה שומע אותנו? המשמרות הזה בין המקצב הצרקדיאני וכל הפעילות הפיזיולוגית שנגזרת ממנו. אפשר לראות איזושהי עבודה יפה שנעשתה, עבודה ותיקה, אבל ככל שאנחנו עובדים יותר משמרות לילה ברצף, ככה למעשה השיעור או הסיכון היחסי לתאונות
או לפגיעה או לטעויות, ככה הוא הולך וגדל באחוזים ניכרים ככל שהדבר הזה נמשך לאורך הזמן. משמרת אחרת שהיא גם כן מאוד מאוד בעייתית, זה אותן משמרות בוקר מוקדמות. אלה משמרות שמתחילות בדרך כלל בין 4 ל-7 בבוקר, ומה שבדרך כלל מאפיין את המשמרות האלה זה שכדי להתחיל את המשמרת בשעה כל כך מוקדמת, זה הרבה פעמים מחייב את האוכלוסייה של העובדים והעובדות לקום מאוד מאוד מוקדם, זה מתאפיין בזמן יקיצה מאוד מאוד ארוך, ובאמת הסכנה אולי הכי גדולה של המשמרות האלה זה העובדה שאנשים נמצאים בדרכים, בשלב שבו למעשה הפיזיולוגיה שלהם מבחינת העוררות עדיין לא נמצאת בשלב אופטימלי, ולכן פה אנחנו פוגשים את השיעורים הכי גבוהים של תאונות דרכים. ואם אני מדבר רגע על המשמרות הכי ככה נוחות, אז באמת משמרות אחר הצהריים ערב, אלה המשמרות הכי קלות, בדרך כלל האוכלוסייה של העובדים והעובדות במשמרות האלה זוכים וזוכות לממוצע שעות שינה יחסית טוב בלילה. אולי באמת המחיר הכי כבד כאן הוא המחיר החברתי, בסדר? זו אוכלוסייה שבדרך כלל מתחילה את שעות העבודה, בדרך כלל כאשר כל המשק חוזר הביתה, בסדר? גם הילדים והילדות, גם החברים והחברות, גם בני ובנות הזוג, ולכן יש איזה קושי מאוד מאוד גדול מבחינת איכות החיים שנגזר מהדבר הזה. עוד סוג של משמרת שהרבה פעמים מדברים עליה וגם חשוב שתכירו, זה הנושא של משמרות ברוטציה, וכמו שאמרתי קודם אפשר לדבר פה על הרבה מאוד פרמטרים בהקשר של קצב הרוטציה וכיוון הרוטציה, ואני רק אגיד, אני ככה טיפה מתקדם על זה, אבל אם אנחנו רגע צריכים להסתכל על כל המחקרים שנעשו בעניין הזה, אז ככל שצריך לבחור, בסדר, אז עדיף רוטציה שעם כיוון השעון, שהיא טיפה יותר מתכנסת לפיזיולוגיה שלנו, זה אומר שרצוי לעשות את המעבר ממשמרת לילה למשמרת בוקר, למשמרת אחר הצהריים ערב, אוקיי? וחוזר חלילה. זה יותר רלוונטי לאנשים שבאמת עובדים ועובדות עבודת משמרות טיפוסית, פחות אולי לעולם ההתמחות ששם בדרך כלל המשמרות הן לאו דווקא משמרות, וזה בטח לא משמרות של 8 שעות קלאסיות, אבל זה כן להשכלה הכללית שתכירו בהקשר הזה של תכנון עבודת המשמרות. אז אם עד כאן דיברנו ככה קצת על הרקע וקצת טעימה מהעולם הזה של עבודת משמרות, אז בואו נתחיל לדבר באמת על מה המחיר, בסדר? וכשמדברים על המחיר, אז המחיר הזה מתחלק לכמה וכמה היבטים, כאשר הדבר אולי הכי אינטואיטיבי כמובן, עבודת משמרות גורמת לישנוניות יתר ואו אינסומניה, בסדר? וזה מתבטא, זה לא בסתירה, יש אנשים שחווים יותר ישנוניות ויש כאלה שחווים יותר את המרכיב של האינסומניה. באופן כללי השעון הביולוגי שלנו יוצא מאיזון, וכל אחד ואחת מאיתנו חווים את זה קצת אחרת. מחיר מאוד משמעותי זה הפגיעה בערנות הכללית שלנו, עלייה בשיעורים של תאונות וטעויות, בין אם זה תאונות דרכים או תאונות לפי הסקטורים השונים במשק, וכמובן איכות העבודה והתפוקה של העבודה הולכת ויורדת, פגיעה משמעותית בחיים החברתיים שלנו ובאיכות החיים באופן כללי, וכמובן אנחנו תכף נרחיב על זה בהמשך, השפעות בריאותיות מאוד מאוד נרחבות, מהנושא של מערכת הלב ריאות, מערכת העצבים המרכזית, דרכי העיכול, הפרעות אנדוקריניות ומטאבוליות, סוכרת, הריון, הפרעות אפקטיביות, וכמובן גם עלייה בשיעורים של תחלואה סרטנית. אני אזכור ואני אספר מה ידוע בספרות בעניין הזה. אני ככה חוזר פה קצת אחורה בזמן לעבודות טיפה יותר מקדימות שנעשו, אבל אם יש משהו שמאוד מאוד מעניין להסתכל עליו, זה הנושא הזה של חסך שינה אל מול עבודות שהראו את התפקוד הפיזיולוגי שלנו בהרעלה של, או השפעה של אלכוהול. ומה שאפשר לראות כאן, יש פה מספר מבחנים שנעשו בהקשר הזה בפינה השמאלית העליונה, זה יכולת של דקדוק, בשמאלית התחתונה זה עבודות שהראו בעצם יכולת של מעקב עין יד, בפינה הימנית העליונה מבחנים של דיוק, ובפינה הימנית התחתונה מבחנים של מהירות. ומה שאפשר לראות זה שברמות ערנות
של פחות או יותר 20 עד 25 שעות בטווחים האלה, במבחנים השונים אנחנו מגיעים לרמה תפקודית שמאפיינת רמות אלכוהול בדם של סביבות ה-0.1%, בסדר? אני לא יודע אם אתם מבינים את המשמעות של הדבר הזה, אבל בכמעט כל המדינות המתקדמות שאנחנו מכירים, כולל בישראל, ברמות אלכוהול בדם של ריכוז של 0.1% אסור לנהוג, בסדר? אסור כמובן לעשות הרבה מאוד פעילויות אחרות, זה מקרקע כמובן אפילו ברמות של 0.05 גם בעולם התעופה, וזה בגלל למעשה המחקר המאוד מאוד ענף ורחב שהראה את הקורלציה בין הרמות האלכוהול האלה לבין השיעורים של התאונות וההשלכות הבריאותיות, ומאוד מאוד מטריד לראות שבנושא של ערנות, אני לא מדבר עדיין אפילו על עבודת משמרות, אנחנו מגיעים לרמה תפקודית שמאוד מאוד דומה לרמות האלה של האלכוהול. עבודה אחרת מאוד מעניינת שנעשתה, שגם כן הסתכלה, לקחה אנשים והסתכלה רגע לראות על היבטים נוירו-התנהגותיים ביחס למעשה לרמות שונות של שינה לאורך זמן. זה מחקר שנעשה על פני שבועיים, לא להתעמק בכל הפרמטרים, אבל אחד הדברים שאפשר להסתכל עליהם זה הנושא של ה-Psychomotor Vigilance Tests, למעשה מסוג של מבחנים פסיכומוטוריים. ציר ה-Y מדבר על שיעור הטעויות, וציר ה-X זה הנושא של זמן, בסדר? ככל שעבר הזמן לאורך השבועיים האלה, זה ימים, אז אפשר לראות שבקבוצה שישנה את 8 שעות, שזה המרואיינים, היה להם את השיעור הכי נמוך של טעויות. לעומת זאת, כמובן יש פה יחס מנה תגובה קלאסי, הקבוצה של ה-0 שעות, אלה שלמעשה לא נתנו להם לישון בכלל, הקבוצה הזאת החזיקה מעמד רק 3 ימים, זה למעשה הפסיקו להם את המחקר בשלב הזה. אפשר לראות את העלייה האקספוננציאלית בשיעור הטעויות שלהם ככל שהם היו בחסך שינה. אבל בואו נסתכל על הקבוצות האחרות, אלה שישנו את 6 שעות, בסדר? אם אני אעשה עכשיו סקר ביניכם, אני מניח שיש הרבה מכם שתפיסתית 6 שעות שינה בלילה נראה לכם משהו מאוד מאוד בסדר ומאוד נורמטיבי, אבל גם ב6 שעות שינה אנחנו רואים שיש עלייה מאוד מאוד חדה בשיעור הטעויות, כמובן אחת כמה וכמה כשאנחנו מדברים על 4 שעות ופחות. ואם אני רגע יוצא מהאזור הזה של המבחנים הפסיכומוטוריים, אחד הדברים שאולי מעניין להסתכל עליהם, זה מה קורה כשאנחנו שואלים את האנשים על עד כמה הם חווים את העייפות שלהם. אז מה שאתם רואים פה זה דיווחים עצמיים, זה ה-Stanford Sleepiness Scale, זה איזשהו שאלון סובייקטיבי שאנשים מדווחים על עד כמה הם מרגישים את העייפות הזאת, ולהוציא אולי את הקבוצה הזאת שהיא באמת נמצאת בחסך שינה מוחלט. מה שמטריד זה כשאנחנו מסתכלים על האנשים שישנים וישנות את 4 ואת 6 שעות לאורך זמן, הם מגיעים, בוא נגיד ביחס לאוכלוסייה שישנה את 8 שעות, הם כן, הם מדברים על יותר איזושהי עייפות כרונית כזאת, אבל הדבר הזה מגיע לפלטו. כלומר, בעוד שאנחנו רואים עלייה הולכת ועולה בשיעור הטעויות או ירידה בתפקודים, ורואים את זה בהרבה מאוד מבחנים, הדיווח העצמי והמודעות והקורלציה בין העייפות שאנחנו חווים וחוות לבין התפקוד הפיזיולוגי שלנו והפסיכומוטורי שלנו, זה לא נמצא בהלימה. ואז למעשה במקומות האלה, כשאנחנו כבר בחסך שינה כרוני וממושך, אז אנחנו עושים את הכי הרבה טעויות, והיכולת שלנו רגע להבין שאנחנו נמצאים בבעיה ונמצאים במצוקה מבחינה פיזיולוגית לא בא לידי ביטוי. אז זו עבודה באמת מאוד מאוד יפה, חזרו עליה כמה וכמה פעמים. טוב, מה שכתוב פה פחות או יותר מסכם את מה שאמרתי, ויש לזה הרבה משמעות מבחינת העלאה של המודעות והעיסוק בנושא. אני לא ארחיב יותר מדי על העניין הזה, אבל יש באמת אין ספור דוגמאות, לא הבאתי את הדברים בהכרח הכי עדכניים מהשנים האחרונות, אבל באמת במקומות שזה נחקר, יש הרבה מאוד אסונות ככה לאורך ההיסטוריה שבהם ראו שהעייפות הוא הפרמטר המוביל או אחד הפרמטרים התורמים העיקריים לאותה תאונה. לצערנו לא פעם זה לא נחקר, בסדר? בעולם התעופה זה נחקר באופן מאוד משמעותי, אבל אם תלכו היום למשטרת ישראל ותבקשו נתונים על עייפות ותאונות דרכים, כמעט ואין דאטה, בסדר? לא נוהגים לשאול את השאלות האלה, וגם לא נוהגים להסתכל אחורה
לתחקר נהג או נהגת על מה שנקרא מידת העייפות ביום התאונה או בבוקר התאונה, ביום שקדם לתאונה, זה לא מספיק, צריך להסתכל שבוע, לפחות שבועיים אחורה, כדי רגע באמת לנסות ולהבין עד כמה היו שם בעיות, ויש מקומות שזה בהחלט נעשה באופן מאוד מאוד מתודי. אני לא ארחיב בשיח היום, אבל גם על זה יש אין ספור מחקר, ובארצות הברית אוהבים לשים על זה מספרים ולתרגם את זה לעלויות, אבל כמובן שאחד המחירים הכי גדולים בהקשר של עבודת משמרות, זה איך הדבר הזה בסוף מתרגם לאיכות הטיפול ולטעויות שאנחנו כצוות רפואי עושים בזמן העבודה. אז השיח שלנו היום זה לא על כלכלת הבריאות וגם לא על המטופלים והמטופלות, למרות שזה בהחלט שיח מאוד מאוד חשוב, אלא יותר רגע לדבר על איך זה פוגש אותנו כצוות רפואי. אני כן רוצה להגיד שיש שונות אישית מאוד מאוד גדולה. בסדר, בסוף היכולת שלנו להתמודד עם עבודת משמרות זה משהו שמושפע מהרבה מאוד פרמטרים, מגיל, דרך בריאות, בסדר? כלומר כל אחד מאיתנו מביא את הרקע הבריאותי שלו ושלה, כמובן שמגדר, יש הבדלים והשפעות שונות בין גברים לנשים, התמיכה שיש לנו מבית, העומס שיש לנו בבית, היכולת שלנו לאזן בית ועבודה, הורות כמובן, אז יש הרבה מאוד פרמטרים שנכנסים למשוואה הזאת, לפני שאני בכלל רגע מסתכל על איך אני מתכנן, ככל שאני מתכנן, אחת הבעיות שאנחנו פוגשים בנושא הזה של עבודת משמרות, זה שהרבה פעמים זה לא מתוכנן, לוח התורנויות בבתי החולים, הוא לאו דווקא מה שנקרא נעשה באופן סדור, עם הסתכלות על כל אותם פרמטרים. אז אנחנו תכף נדבר על זה טיפה בהמשך של מה אפשר לעשות עם זה ואיך נכון להתגבר על זה. אני כן רוצה רגע להגיד שבתוך הספקטרום הזה של עבודת המשמרות וההשלכות, ובתוך העולם הזה של העובדים והעובדות, יש פלח מסוים ככה ככל שאנחנו יותר מודעים וככל שאנחנו יותר עושים את הסקר לדבר הזה ושואלים את השאלות, אז יש אנשים שסובלים וסובלות מהבחנה שנקראת Shift Work Sleep Disorder, בסדר? זו הבחנה שיש לה קריטריונים מאוד מאוד ברורים, בחרתי לא להעביר אותה עכשיו, אבל אני כמובן אעביר לכם את זה מסודר, וההבחנה הזאת היא הבחנה שמתאפיינת כמובן עם ישנוניות יתר ואינסומניה, אבל באופן כזה שבהכרח פוגע בתפקוד היומיומי. כלומר, הדבר הזה משליך על המעגלים החברתיים שלנו, מהמעגל המשפחתי, דרך המעגלים היותר רחבים, דרך היכולת שלנו למעשה לתפקד מצבי רוח, דיכאונות, כאבי ראש, ולמעשה החשיבות של ההתעסקות בדבר הזה ושל האבחון של הדבר הזה, היא שאנשים שכבר נמצאים כבר ברמה הזאת התפקודית, התפקיד שלנו זה לאבחן אותם, והרבה פעמים להוציא אותם מסביבת העבודה. לא לאפשר להם לעסוק בעבודת משמרות, וכשמסתכלים על אותם קריטריונים, על ידי זה שאנחנו למעשה שמים אותם בסקלות הנכונות ושואלים את השאלות, אנחנו יכולים אולי למנוע את אותה השפעה שלפעמים, אם אנחנו לא עוצרים את זה בזמן, יכולה להיות בלתי הפיכה או לגזור השלכות שהרבה פעמים נמשכות על פני חודשים. אז כשאנחנו מסתכלים על מה השיעור של הדבר הזה בקרב האוכלוסייה של עובדי ועובדות המשמרות, זה נע בין שיעורים של 10% עד רבע מאוכלוסיית עובדי ועובדות המשמרות, כאשר כמובן השיעור הזה הולך ועולה ככל שאנחנו פוגשים יותר עבודה של משמרות לילה, ושל עבודה של משמרות ברוטציה, אוקיי? אז הדבר הזה, אני שם אותו ככה ברמת המודעות, תזכרו את האנטיטי הזה, כי זה קיים. זה שאנחנו עובדים ועובדות במשמרות לילה, לא אומר שבהכרח זה שאנחנו רק עייפים ועייפות, וטוב, קשה לנו, וכולנו קשה, וכשאנחנו מדברים עם הקולגות, אז כולנו נמצאים לכאורה ונמצאות באותה סירה, אבל לא, צריך לזכור שיש פלח מסוים, ששם זה יותר קיצוני, וזה עובר איזשהו סף מסוים, שממנו אנחנו צריכים מה שנקרא להרים דגל אדום. אחד הכלים שאולי חלקכם מכירים, אולי פחות, זה אותו שאלון שאפשר להעביר אותו, מה שנקרא במרפאה, ואתם יכולים למלא אותו בעצמכם עכשיו אפילו. זה שאלון של Epworth Sleepiness Scale, פותח באוסטרליה על ידי דוקטור ג'ונס מרי, שאלון מאוד מאוד מתוקף,
ששואל אתכם למעשה על סקאלה של לייקהרט, 4 דרגות, מה הסיכוי שלכם להירדם בכל מיני מצבים שונים. הרעיון זה ללכת אחורה בזמן, אתם יכולים ככה לנסות להיזכר ימים עד שבועות ואפילו כמה חודשים אחורה, מה הסיכוי שלכם להירדם עכשיו, אפילו ברגע זה. אם אני נותן לכם לצפות בטלוויזיה, אם אתם מנסים עכשיו לשבת ולקרוא ספר, או לנסוע ברכב, וכשאתם למעשה מנקדים את הדבר הזה וסוכמים את הדבר הזה, אז אתם מקבלים איזושהי סקאלה שבסוף נותנת לכם איזשהו ציון, כאשר המקסימום זה 24 נקודות, ואפשר לראות טווח תקין, פחות או יותר זה עד 10, זה משתנה בין אוכלוסיות שונות, באזורים שונים, בסדר? זה חלק ממאפיינים גם של תרבות, אבל אין ספק שהרמה של 10 משקפת איזשהו סף, שממנו והלאה זה כבר מעיד על בעיה, שממנה כבר רצוי למה שנקרא לנקוט באיזושהי התערבות מסוימת. אם תעשו סקירת ספרות, אין סוף עבודות על הנושא הזה של ESS ומגזרים שונים והשפעות שונות, אז בחרתי להביא לכם אולי 2 דוגמאות. זו עבודה שלא פורסמה אמנם, אבל היא בהחלט מאוד מאוד מטרידה. אוכלוסייה בריאה, בסדר? ESS של סביבות 6, באופן מאוד מאוד אינטואיטיבי. אוכלוסייה של אנשים עם אינסומניה, מן הסתם, הסיכוי שם להירדם, כלומר הם בקצה השני הלוואי מבחינתם, מדווחים באופן סובייקטיבי על הערכים של סביבות ה-2, אנשים עם אוסה, בסדר, obstructive sleep apnea באזור ה-12, נרקולפסיה, לא מפתיע, ערכים מאוד מאוד גבוהים, אבל מה שמטריד אותנו, זה שימו לב לדיווח, זו עבודה שנעשתה בארצות הברית, היא לא פורסמה, לקרב מתמחים ומתמחות, מעל 14, בסדר? מאוד מאוד מפחיד הקרבה פה לנושא של הנרקולפטים והנרקולפטיות. אני יכול להגיד שבעבודות אחרות שחזרו על זה, לא תמיד פגשנו ערכים של 14, אבל רוב העבודות היום מהשנים האחרונות מדברות על ערכים של סביב 11-12, כשמסתכלים על זה אז דווקא בשנים הראשונות של ההתמחות הערכים יותר גבוהים וזה הולך ויורד, אולי זה לא מפתיע, אבל בהחלט מאוד מאוד מטריד, אוקיי? עבודה אחרת, זאת היא עבודה שפורסמה מקבוצה משכם, בסדר, לגבי צוות רפואי פלסטיני, וגם פה מדווחים על זה שמתמחים ומתמחות, למעלה משליש, בסדר, על פי פרמטרים של ESS, דיווחו על ישנוניות יתר לאורך היממה, בסדר? אז, וזה מה שנקרא עבודה אחת מיני רבות, אבל בהחלט משהו שצריך להטריד אותנו כשאנחנו מסתכלים על איך הדבר הזה מתבטא בסוף, כשאנחנו פוגשים את הנושא הזה של תחלואה. אז בואו נדבר טיפה על תחלואה, ונסתכל רגע על תחומים שונים. אורן, סליחה רגע, אפשר לפני זה לשאול שאלה, פשוט רשמו פה בצ'אט. מירית שואלת, איך מתגברים על העניין התודעתי? כלומר, מה אתה ממליץ לאנשים שבחסך שינה כרוני לעשות, כדי להיות יותר מודעים למצב שלהם? הרי אמרת שאחד הבעיות זה שהם לא מודעים לזה שהם נמצאים בתוך החסך שינה הזה. אז אני רגע אשאיר את השאלה הזאת להמשך, כי אני אגע בזה. אני חושב שקודם כל, גם הפלטפורמה היום זה חלק מהנושא הזה של העלאת מודעות, בסדר? אני לצערי, בסדר, גם בתור מי שהיה בהתמחות ועשה תורנויות בפנימית ופגשתי את השיח הזה, לא פעם בשיח עם הדרג היותר בכיר והוותיק, לכאורה אין לגיטימציה לדבר על זה, כי כאילו כולנו היינו שם ובתקופתנו גם לא היה את ה-26 שעות ולא היו את המגבלות ותפסיקו להתלונן וככה זה, אז לא, זה לא לגיטימי וצריך לדבר על זה וצריך להכיר את זה. חלק מהאחריות חלה עלינו אני אומר על מערך הרפואה התעסוקתית, בנושא הזה של המודעות, של שאלת השאלות, היכולת רגע להתייעץ עם מרפאה תעסוקתית, וגם רפואת המשפחה, בסדר? חלק מהעניין זה אותו סיקור, בסדר? אבל אני אגע בזה טיפה אולי בהמשך, ונדבר רגע מה אפשר לעשות. לגבי אז דרכי עיכול, אני יכול להגיד באופן כללי, יש, אם אני צריך לסכם ככה את הספרות, הדעה היא די רווחת שסימפטומים גסטרואינטסטינליים יותר שכיחים בקרב עובדי ועובדות של משמרות לילה, מכאבי בטן, דרך ככה דיספפסיה באופן כללי, שיעורים יותר גבוהים של קיב פפטי,
ריפלקס, גם פה יש שיעורים בעבודות מתוקפות שיראו שיעורים יותר גבוהים ביחס לאוכלוסייה שהיא לא עובדי ועובדות משמרות לילה, ככה שללא ספק הדבר הזה הוא בהחלט בעייתי, הוא פוגש אותנו גם בהמשך ונדבר על זה בהקשר של התזונה ואיך הדבר הזה אחר כך מתרגם, אבל אין ספק שכשאנחנו צריכים להסתובב בזמן משמרת לילה עם כאבי בטן, עם תפיחות של הבטן, עם גזים, עם IBS, הדבר הזה פוגע באופן משמעותי באיכות החיים, וכמובן גם בתפקוד בזמן המשמרת עצמה. אני רק אגיד, לאורך ככה היום השיח, אני באמת נוגע באופן רחב, בסדר? וסוקר בפניכם ספרות ומטה-אנליזות שנעשו על תחומים שונים. אני יכול להגיד שאפשר את כל אחד מהתחומים האלה לקחת ולעשות עליו הרצאה נפרדת של שעתיים לפחות, ואני אשמח להעביר לכם מחקרים וגם את החומר שככה מופיע פה במצגת, אבל הרעיון היה כרגע לתת לכם באמת ראייה רחבה, והשתדלתי להביא לכם עבודות שהן באמת רחבות, שסוקרות מסקירות דרך מטה-אנליזות בעיתונים יחסית מובילים, כדי שתכירו את הנושא. כמובן שעל כל אחד מהדברים פה יש הרבה מאוד מחקר. בנושא של תחלואה לבבית ו-CVA, אז גם פה יש הרבה מאוד מחקר שנעשה, ואפשר להגיד שבעבודות שונות שהשוו אוכלוסיות שעובדות 35 עד 40 שעות, באלה שעובדים מעל 55 שעות בשבוע, נמצאו שיעורים גבוהים יותר, גם של תחלואה לבבית, בעיקר תחלואת לב איסכמית, וגם של שבץ, בסדר? בשיעורים, שוב, בשבץ המספרים הם הרבה יותר מובהקים, אוקיי? התוספת של אפילו relative risk או odds ratio של 1.6, בתחלואה לבבית או קרדיו-וסקולרית השיעורים הם טיפה יותר נמוכים, אבל גם כן בשנים האחרונות יותר ויותר עדויות שמראות את הקורלציה הזאת. יש לזה הרבה מאוד משמעות גם אחר כך בהשפעה של איך אנחנו מסתכלים על האוכלוסיות שמגיעות עם גורמי סיכון, בסדר? מה המשמעות של עכשיו רופא או רופאה עם יתר לחץ דם, בסדר? והאם ועד כמה יכולת רגע לאזן יתר לחץ דם במשמרת לילה זה משהו שמשפיע על הסיכון לאורך זמן, ואיך זה משפיע על הסיכון אחר כך לשבץ. אז אלה דברים שבהחלט צריך להסתכל עליהם ולעשות פה סוג של ניהול סיכונים מותאם ואישי. העבודה הזאת היא במה שככה מאוד מאוד טוב בה, זה שהיא עבודה, זה פורסם בלנסט, עבודה מאוד מאוד גדולה, מטה-אנליזה שכבר הגיעה למעל 600,000 אנשים, וסקרה פה ספרות גם מאירופה וגם מארצות הברית וגם מאוסטרליה, ובאמת הצליחה רגע להראות פה מספרים שצריכים להרים פה סוג של דגל אדום. בהקשר של תחלואה סרטנית, אז מי מכם שמכיר, אז אחד הגופים המובילים בעולם שאנחנו מאמצים גם בישראל את ההמלצות שלו זה ה-IARC, זה International Agency for Research on Cancer. מאוד מאוד ממליץ לכם להיכנס לגוף הזה. למעשה כל הפרסומים בתקשורת ובשנים האחרונות באופן כללי שמסתכלים על גורמי סיכון ועל עד כמה הם כן או לא מסרטנים לאדם, למעשה יוצאים מהגוף הזה. אז אם בשנים האחרונות כמובן אנחנו יודעים לדבר על עישון, אז עישון לצורך העניין זה קבוצה אחת, כלומר גרופ 1 זה carcinogenic to humans, בסדר? כלומר זה חומר שהוא בוודאות מסרטן לאדם. הקטגוריה 2 זה כבר נכנס למה שנקרא חומרים שהם חשודים. בעולם החשודים אז אפשר לשמוע, או היה לפחות בשנים האחרונות הרבה שיח על למשל קרינה סלולרית, בסדר? אז קרינה סלולרית מסווגת בגרופ 2B, זה מה שנקרא possibly carcinogenic to humans, כלומר יש שם איזושהי מה שנקרא סבירות כזו או אחרת, ועבודות שונות שהראו שאולי יש איזשהו קשר לתחלואה סרטנית, אבל העבודות בבני אדם ובנות אדם לא מספיק חזקות, והמנגנון הביולוגי לאו דווקא מוצק, ולכן זה עדיין לא נכנס לוודאי. לעומת זה כשמסתכלים על עבודת משמרות, אז עבודת משמרות גם בפרסום הקודם שהיה ב-2010 וגם בפרסום האחרון מיוני השנה, דיבר על זה שעבודת משמרות ובדגש על משמרות לילה מסווגת כגרופ 2A. 2A זה probably carcinogenic to humans. כלומר,
הדבר הזה נמצא מעל הרבה מאוד גורמי סיכון, כולל גם מעל קרינה סלולרית שעליה מדברים לא מעט, ולצערי עבודת משמרות לא מקבלת את הסקירה בעיתונות, והמודעות לנושא הזה של סרטן ועבודת משמרות לא קיים אצל הרבה מאוד מהאוכלוסייה, אבל באמת שמסתכלים על הפרסומים והתיקוף שנעשה השנה רק חיזק את זה שיש איזשהו קשר מסוים, הוא עדיין לא מספיק חזק כדי לדבר על רמת ודאות מקסימלית של קבוצה אחד, אבל העבודות דיברו על קשר בין עבודת משמרות בעיקר בסרטן שד, סרטן ההרמונית וסרטן מעי גס, אוקיי? אז חשוב שתכירו את הדבר הזה. יש איזו משמעות גם פה, מה אני עושה בסוף עם אותה רופאה, סתם דוגמה, עם רקע של סרטן שד, בסדר? ועד כמה כן או לא נכון לאפשר לה לעבוד בעבודת משמרות לילה, בסדר? שאלה, בסדר? אין פה תשובה אולי שחור לבן, אבל צריך רגע להכיר את הנושא הזה של התמורה של עבודת המשמרות, כאשר מבחינת המנגנונים אז דיברו פה על הרבה מאוד פרמטרים, אבל בעיקר אותה הפרעה צירקדיאנית ושינויים אפיגנטיים כאלה ואחרים שמצטרפים לדבר הזה, שכנראה תורמים בסוף להפרעה הורמונלית ופיזיולוגית של הרבה מאוד מערכות אחרות, שבסוף אולי גורם לזה שזה אולי גורם מחמיר, אולי גורם שהוא בלעדי לאותה תחלואה. בהקשר של תסמונות מטאבוליות באשר הן, אז גם פה יש פה המון עבודות שהצליחו להראות את ההשפעה של עבודת משמרות על פרופיל הורמונלי מאוד מאוד רחב, מרמות נמוכות של לפטין בדם, דרך רמות גבוהות של גרלין, רמות גבוהות של גלוקוז, היפרינסולינמיה, עודף משקל, תנגודת לאינסולין, היפרפגיה, לפעמים היפרלפטינמיה, הפרעות באופן כללי בפרופיל הורמונלי גם של GLP-1, כלומר זה מתבטא קצת, יש שונות באוכלוסייה הכללית, אבל אין ספק שעובדי ועובדות משמרות לילה חווים שיעורים גבוהים יחסית של תסמונות מטאבוליות, של עודף משקל. הדבר הזה חוזר על עצמו בהרבה מאוד עבודות, והמנגנונים היום יודעים לתמוך את הדבר הזה. ואם אנחנו מסתכלים עוד יותר ספציפית, אז יש פה שתי עבודות גדולות שפורסמו בשנים האחרונות בהקשר של סוכרת, ובאופן כללי אפשר להגיד שיש רמת עדויות לאיזשהו קשר מסוים בין עבודת משמרות וסוכרת מסוג 2. הדבר הזה הוא לא עדיין חד ערכי, אבל אין ספק שאנחנו מסתכלים, וגם כשמסתכלים על העבודה הגדולה הזאת שנעשתה בקוהורט הדני של האחיות, אז הם הראו למעשה שיעורים גבוהים יותר של סוכרת בקרב האוכלוסייה של עובדי ועובדות משמרות הלילה, פה זה למעשה בעיקר עובדות, והדבר הזה משליך בסוף בתרגום שלו מעבר למודעות, וכמובן הצורך רגע להסתכל על זה, על מה המשמעות עכשיו של אנשים שיש להם impaired fasting glucose, או אנשים שמתקשים להגיע לאיזון מבחינת האינדקס הגליקמי, וכניסה לעבודה של משמרות לילה, וזה ללא ספק גורם סיכון מאוד מאוד משמעותי, שבשנים האחרונות צובר יותר ויותר מחקר, בעשור האחרון אין ספור פרסומים, ואני מעריך, שוב, זה משהו שכשמסתכלים רגע גם על המטה-אנליזות, התחושה שלי זה שזה הולך למתקבע כמשהו שבסוף יהיה יותר ודאי. בהקשר של הריון, גם פה הרבה מאוד מחקרים, אני בחרתי להביא לכם עכשיו ציטוט אחד שפורסם שנה שעברה, לא מזמן, באחד העיתונים המובילים של ה-American Journal of Obstetrics and Gynecology, ושימו לב שבסופו של דבר, אם אנחנו מסכמים את זה גם ביחס לרוטציות וגם לעבודת משמרות לילה קבועות, אז יש עדויות חד משמעיות לאורך שנים שמדברות על שיעור גבוה יותר וסיכון בין משמרות, עבודת משמרות באשר היא, אבל בטח משמרות לילה, והפלות, לידות פג או לידות מוקדמות, משקל לידה נמוך ו-SGA. אז הדברים האלה הם מאוד מאוד עקביים, לא סתם, גם החקיקה תומכת את הדבר הזה, למעשה גם בישראל
מחודש חמישי או שבוע 20 פחות או יותר, נשים בהיריון פטורות ממשמרות לילה, אלא אם כן באופן לא ברור ומוזר הן חותמות ויתור למעסיק, אבל בעניין הזה החוק באופן מוצדק מגן על נשים בהיריון מפני הנושא הזה של משמרות לילה, כי זה באופן חד משמעי מתוקף כגורם סיכון ודאי. סליחה, אפשר שאלה? כן. זה רק מחודש חמישי, נכון? הפטור מתורנויות. אכן. עכשיו, בכל השליש הראשון וגם חלק שאחריו, אז בעצם כן עושים תורנויות, שזה לא רק תורנות לילה, אלא גם עבודה על הרגליים של 26 שעות רצוף. אני מניחה שזה גם איזשהו גורם סיכון להפלות. זה גם איזשהו גורם סיכון. אני יכול להגיד שאם מסתכלים על העבודות השונות, אז מראים את העלייה הזאת בסיכון גם בשבועות מוקדמים יותר. בסוף, אני לא כרגע מצדד בחוק, בסוף בסוג של ניהול סיכונים, וכידוע לכם יש הרבה מאוד אינטרסים בסוף מאחורי כל תהליך של חקיקה, אז ניסו להגיע לאיזשהו איזון לפי ככה כובד הראיות והמשקל של איפה רואים את העלייה הכי משמעותית בשיעור, ובאמת זה פוגש את זה פחות או יותר בטווח הזה, אבל כן, חד משמעית, יש משמעות גם בשיעורים מוקדמים יותר, וזה יכול להיות רלוונטי, בטח ובטח אנחנו מדברים על נשים אולי שחוו כבר הפלות, או נשים שמתקשות להיכנס להיריון ונדרשות לעבודת משמרות, זה משהו שצריך לקחת אותו בחשבון, אוקיי? אז שוב, אני לא צולל פנימה לכל אחד מהשלבים השונים, אבל יש לזה הרבה מאוד מחקר. אני רק יכול להגיד שביחס לכל שאר התחלואות בנושא של הריון יש טיפה יותר הגנה ביחס לדברים אחרים. יש בשנים האחרונות טיפה יותר מודעות גם לנושא של השפעה על קוגניציה באופן כללי, עבודות מאוד מאוד מעניינות שהראו למעשה קורלציה בין עבודת משמרות, וכשאני אומר עבודת משמרות זה באשר היא, אבל ברור שככל שאנחנו מדברים על עבודת משמרות לילה, הדבר הזה עוד יותר מובהק, ופה העבודות דיברו על קשר בין עבודת משמרות לבין איזושהי פגיעה כרונית קוגניטיבית, אוקיי? ככל שאנשים עבדו לאורך זמן ממושך יותר בעבודת משמרות, אז הדבר הזה היה יותר מובהק. כשדיברו על מעל 10 שנים עבודת משמרות זה היה מאוד מאוד מובהק, בשנים מה שנקרא מתחת ל10 שנים הנתונים היו טיפה פחות מובהקים, אבל עדיין מספיק משמעותיים בשביל רגע להכיר שיש פה איזושהי השלכה מסוימת שיכולה להתבטא בירידה בתפקודים קוגניטיביים, מזיכרון קצר טווח עד יכולות במבחנים מה שנקרא פסיכומוטוריים, או בעיקר של יכולת תיאום על יד, גם במבחנים של אינטליגנציה. הדבר היחידי שמעודד זה שבינתיים רוב העבודות מדברות על זה שתוך 5 שנים פחות או יותר אנשים חוזרים וחוזרות לבייסליין, אבל המחקר בעניין הזה הוא עדיין טיפה בוסרי, ולכן קשה לי לתת לכם משהו שהוא יותר חד משמעי. אני יכול להגיד שיש בשנים האחרונות ניסינו רגע להסתכל על איך הדבר הזה פוגש אוכלוסיות, למשל במקצועות מסוימים. זאת עבודה שנעשתה על מתמחים גם ברפואה ומתמחות ברפואה פנימית, וגם פה הם הצליחו להראות שיש פגיעה בתפקוד המוטורי העדין, אוקיי, בנושא הזה של עבודת משמרות. אני יכול להגיד שהדבר הזה, לאחר מכן חזרו על זה וניסו לראות איך הדבר הזה למעשה פוגש אוכלוסיות ששם אולי זה יותר רלוונטי. הנושא הזה של ירידה בזמן תגובה, וגם הדיווח שהיה שם למעשה מבחינת התפקודים באופן כללי, מעיד על זה שהאנשים האלה שלא הצליחו להשלים את שעות השינה שלהם, נפגעו למעשה מבחינת היכולת שלהם לתפקד ולעשות פעולות יומיומיות שאנחנו נדרשים ונדרשות במסגרת המחלקה או התורנות. יש אחר כך עבודות שניסו מה שנקרא לראות איך הדבר הזה בא לידי ביטוי גם בנושא של קואורדינציה ופגיעה בקואורדינציה המוטורית. זו עבודה שנעשתה על מתמחים ומתמחות בגינקולוגיה. יש עבודות שהראו ממצאים די דומים
גם באף אוזן גרון, גם באורתופדיה, כלומר בהחלט מאוד מאוד מעניין לראות רגע איך הנושא הזה של העייפות לא נשאר רק ברמה של התשישות, וכמו שהראיתי לכם בעבודה הישנה שנעשתה ב-2003, בהקשר של המבחנים הפסיכומוטוריים, זה בסוף מתרגם לפגיעה התפקודית המקצועית, בסדר? כלומר באותם מקצועות שנדרשת מיומנות של תפעול ידני, הדבר הזה פוגע ביכולת הטיפולית, ויש לזה הרבה משמעות וצריך להכיר את זה. אז אפשר לראות גם פה, בסדר? זה עוד עבודה שחוזרת על השפעות קוגניטיביות ותפקודים פסיכומוטוריים, וגם פה אפשר לראות שחסך שינה למעשה פגע ביכולת של האוכלוסייה הזאת של העובדי ועובדות המשמרות, בהקשר הזה זה היה מתמחים במגוון התמחויות, בסדר? מתמחים ומתמחות מכל מיני סקטורים, וגם פה ממצאים עקביים שחוזרים על עצמם, ולמעשה אני חושב שבשנים האחרונות אפשר לראות שהדבר הזה די ככה מתקבע. עוד עבודה, אני ככה אדלג על זה, אבל אני חושב שהדבר הזה הוא באמת מבין ההשפעות אולי הבריאותיות שאנחנו צריכים להכיר, פה אנחנו צריכים להכיר שיש גם את המשמעות התפקודית המקצועית, שמלמדת על עד כמה הדבר הזה בסוף אולי יכול להסביר חלק מאותם ממצאים שאנחנו פוגשים בהשפעה על המטופלים והמטופלות שלנו. אז גם פה אני כנראה שמתי יותר עבודות ממה שחשבתי, אבל אפשר לראות בהקשר הזה השפעות שונות מאיכות חיים, מטאבוליזם של שומנים או דיסליפידמיות באופן כללי, פגיעה בפרופיל הכימי, ישנוניות יתר, כלומר סך הכל משהו שמתיישב עם הקו הכללי. הנושא הזה של שחיקה, אני בחרתי לא לדבר עליו באופן רחב הפעם, כיוון שזה נושא בפני עצמו, יש אין סוף עבודות, בטח בשנים האחרונות, שמדברות על הקורלציה בין עבודת משמרות, שעות עבודה ממושכות ושחיקה. הדבר היחידי שאני ככה בחרתי איזושהי עבודה מעניינת, שמראה למעשה את ההבדלים בדיווח על שחיקה במקצועות רפואה שונים, ואין ספק שהמקצועות שמככבים זה אותם מקצועות של רפואה דחופה, רפואה פנימית, נוירולוגיה, רפואת משפחה, ודווקא המקצועות היותר ככה נוחים, מקצועות יותר קהילתיים, כולל רפואה תעסוקתית דרך אגב, רפואה אפידמיולוגית או בריאות הציבור, רפואת עור וכן הלאה. אז רק ככה לסבר את האוזן, אבל אין ספק שאם אנחנו גם מסתכלים על נושא של שחיקה, אז זה נושא שצריך לייחד לו שיח בפני עצמו, אבל יש קורלציה גם בעבודות האלה בין שעות העבודה השבועיות לבין הדיווח על שחיקה. לגבי דיכאון, אז גם פה, למעשה אני הבאתי לכם איזושהי מטה-אנליזה שפורסמה לאחרונה, אבל היא מדברת באופן מאוד מאוד עקבי על זה שבקרב מתמחים ומתמחות, והנושא הזה של תורנויות, שיעור הדיכאונות ובכלל ההפרעות האפקטיביות הוא יותר גבוה ביחס לאוכלוסייה הכללית, אוקיי? באופן שהוא משמעותי. הדבר הזה נחקר לאורך הרבה מאוד שנים, זה ידוע שבקרב מתמחים ומתמחות יש שיעורים גבוהים יותר של דיכאון ביחס לציבור הרחב, אבל פה למעשה הדבר הזה בא עם מספרים, ומדברים על טווחים של בין 20 עד 40% מהמתמחים והמתמחות שחווים וחוות דיכאון. זה יכול להיות משהו שהוא חולף, אבל בתקופת ההתמחות זה שיעורי הימצאות יחסית מאוד מאוד גבוהים. הדבר הזה כמובן, דיכאון בפני עצמו לא צריך לדבר עליו, אבל גם זה נחקר ונמצא בקורלציה לאיכות הטיפול ושיעור הטעויות שהצוות הרפואי עושה בהקשר של המטופלים והמטופלות. אז אם עד כאן דיברתי על רגע איך הדבר הזה משליך על הבריאות שלנו, בואו נדבר טיפה על מה אפשר לעשות עם הדבר הזה. נתחיל רגע ונדבר על אותן התערבויות שהן לא תרופתיות,
אז חלק מהשיח קודם כל נוגע לזה שכשאנחנו כבר מדברים על עובדי ועובדות משמרות, חלק מהאחריות שלנו זה לדבר על היגיינת שינה, לסיים משמרת לילה ולחזור לסביבת שינה לא אופטימלית, בטח ובטח לא מאפשר לעשות את אותה החלמה, מה שנקרא את אותה recovery sleep, שכבר הראיתי לכם שגם אם אני עושה את זה, זה לא מספיק טוב, אבל אם אני לא אקפיד על חדר שינה שקט, חשוך, קריר, אם אני לא אסתכל על על התזונה שלי לפני השינה הזאת, על הצריכת קפה שלי, על עישון, כל מיני פרמטרים שאנשים למעשה מנהלים ככה באופן שגרתי, לאו דווקא באופן מושכל, אז אני אפגע באופן משמעותי ביכולת לעשות את הדבר הזה באופן אופטימלי, ויש לנו הרבה מאוד כלים שאנחנו צריכים לעשות בהקשר של ההדרכה, של הצוותים, כולל זה של איך אנחנו, מה שנקרא, נמנעים מצריכה של רדיו וטלוויזיה ומוזיקה, ואולי רצוי כן לאכול איזושהי ארוחה קטנה לפני שמנסים ללכת לישון, אבל להקפיד לא לצרוך למשל קפאין בשעות האחרונות של המשמרת אם אנחנו מתכננים שינה לאחר מכן, כלומר כל מיני פרמטרים שהם טריוויאליים, אבל לאו דווקא נוהגים להקפיד על זה. גופנית, ללא ספק, באופן כללי, זו סוגיה שנחקרה רבות, אנחנו יודעים שאנשים שעושים ועושות כושר גופני, יש להם יכולת הסתגלות טובה יותר לעבודת משמרות, פעילות גופנית באופן כללי יכולה לעזור לעודד שינה ולהיכנס מה שנקרא לשינה שהיא טיפה יותר עמוקה ואפקטיבית, ויכולה גם לעזור לנו מה שנקרא ביכולת לעשות את ההתאמות הפיזיולוגיות שהגוף צריך, לא דיברנו על זה יותר מדי, אבל ביחס לחשיפה לתאורה וההשפעה של הדבר הזה על התורנות על היכולת שלנו לישון. ברוב בתי החולים אין לנו את מה שנקרא sleeping pods, אבל אם אני רגע ככה סוקר באופן רחב, אין ספק שאם היה לנו את היכולת לעשות תנומה בזמן המשמרת, הדבר הזה מאוד מאוד יעיל, גם 10 דקות זה משהו שהוא מאוד מאוד אפקטיבי, ואני אגיד שגם בנושא של תנומות ונמנועים קצרים, יש חוקים, בסדר? רצוי מאוד להקפיד על זה שהתנומות האלה לא יהיו יותר מחצי שעה, אני לא מדבר על זה שיש לנו עכשיו אולי חלון שינה של שעה וחצי, שעתיים, 3, בסדר? זה נפלא, אבל אם אנחנו צריכים לעשות שינה קצרה, אז עדיף חצי שעה על 50 דקות, בסדר? הרבה פעמים, כי הדבר הזה למעשה הרבה פעמים מלווה בפחות sleep inertia, שזה אותו מה שנקרא זמן יקיצה, שלוקח לתפקודים הפסיכומוטוריים שלנו לחזור לשגרה. היכולת לעשות תנומה אפקטיבית, הרבה פעמים כרוכה בזה שאנחנו לא עסוקים, ומה שנקרא מתאמצים להירדם, אלא פשוט מנסים ככה לשבת, לנוח, לשכב, להוריד קצת טונוס שרירים, ובאמת ככה לתת לגוף להיכנס לזה לבד, לא להסתכל על השעון וכמה זמן נותר, אבל שוב, לא תמיד סביבת השינה שלנו אופטימלית, ולא תמיד אנחנו מצליחים ומצליחות, אבל שוב יש פה כל מיני ככה כללים גסים כאלה שיכולים אולי טיפה לסייע. אני כן רוצה להגיד על הנושא הזה של זמן יקיצה, שזה משהו שצריך להיות מודעים אליו. כשאנחנו מתעוררים ומתעוררות משינה, התפקודים הקוגניטיביים שלנו לא במיטבם, לא מבחינת מיומנות פסיכומוטורית, לא מבחינת זיכרון, לא מבחינת יכולת אולי לפתור עכשיו כל מיני משוואות מתמטיות. חלק מאיתנו מכירים את הדפוסים האלה אצלנו, זה יכול להיות גם ביום יום, בסדר? להתעורר בבוקר, לשתות את הקפה, להתקלח, כל הטקסים האלה של הבוקר שיכולים לקחת, לא יודע, חצי שעה, 40 דקות, נועדו בין היתר ככה לאפשר לנו לחזור לתפקוד, אבל כשאנחנו צריכים להתעורר מתנומה קצרה, או מאפילו שינה של 2-3 ולפגוש את המטופל או מטופלת בחדר מיון, הדבר הזה יכול להיות בעוכרינו ולהשפיע על היכולת שלנו רגע לתת את המענה, להכיר את הדבר הזה. אוקיי, באופן... דוקטור זק, סליחה, אני רק רוצה לציין שאנחנו צריכים עוד מעט לסיים, ואנחנו רוצים גם שישארו לנו זמן לשאלות, אז אם אפשר לקחת את זה בחשבון. אין בעיה. אז אני רק אגיד שעוד מבחינת התערבויות, אחד הדברים שאפשר לעשות ורצוי לעשות, זה הנושא הזה של חשיפה לתאורה, כיוון שחשיפה לתאורה זה פרמטר שהוא מאוד מאוד יעיל,
ביכולת של הוויסות של המקצב הצירקדיאני. אז למשל, אם אני לוקח אנשים שנדרשים לעבודת משמרות לילה וחושף אותם לתאורה בשעות אחר הצהריים ערב, הדבר הזה יכול לדחות את ההפרשה של המלטונין ולאפשר למעשה להתמודד עם המשמרת בצורה טובה יותר, וזה משהו שצריך להכיר אותו. אם אנחנו עושים את זה בצורה מתוזמנת נכונה, בהחלט יכול לעזור ולהקל על ההתמודדות על המשמרת. לגבי הנושא הזה של תזונה, יש פה תורה שלמה, יש הרבה מאוד פרסומים שנעשו בנושא הזה, ואני יכול להגיד שיש כל מיני כללים שרצוי להקפיד עליהם, מעבר כמובן לצריכה המושכלת של קפאין, שאולי תכף אני אגע בזה במילה, אבל הרבה מאוד מחקר שמדבר על זה שצריך אולי לשמור על תזונה שהיא ביחס של מה שנקרא פחמימות לחלבונים 3:1, אם אני צריך חטיפים או משהו מעורר אז רצוי חטיפים יותר חלבוניים, להימנע מארוחות שומניות וארוחות כבדות, לנסות ללכת למרכיבי תזונה שהם עם יותר אינדקס גליקמי שהוא טיפה יותר נמוך, סיבים תזונתיים, כל הדברים האלה מאוד מאוד יעילים, להקפיד על הידרציה מאוד מאוד גבוהה, ומי שירצה, אני כמובן יש עלונים ופרסומים שנעשו בעניין הזה שיכולים לסייע ולהקל בהקשר הזה. אני רק אגיד, אני אעבור על השקפים האלה, יש מגוון מה שנקרא פרסומים של איך אנחנו מתמודדים עם אוכלוסיות שיש להן בעיות רקע, בין אם זה בעיות כמו שהזכרתי, קרדיו-וסקולריות או מטאבוליות או סוכרת. אז אני אגיד שיש המלצות של מה לעשות ועד כמה להגביל ועד כמה מה שנקרא אולי לתת את ההגבלות בתקופת ההתמחות. יש גם ועדות במשרד הבריאות שיכולות לאפשר, סתם דוגמה, יש לנו מתמחים ומתמחות עם אפילפסיה, בסדר? וברור שחסך שינה לא מתכנס לדבר הזה, אז כן, אז מעבר לזה שאולי נמליץ לאוכלוסיות האלה מראש לא להיכנס למקצועות מסוימים, אבל תכירו שיש גם מנגנונים שיכולים לפתור מתורנויות ולעשות את ההתאמות הנדרשות. אני אדלג רגע על זה כי אני רואה שיש לנו פחות זמן, אבל אני כן רוצה רגע להגיע לאפשרויות הטיפה יותר פסיכואקטיביות. אני רק אגיד שיש פה פרסומים שונים שמדברים על איך נכון לתכנן עבודת משמרות ברמה של ממסד, בסדר? כשאני בונה לוח תורנויות, איך אני מתכנן את המשמרות בוקר ולילה ואת ימי החופשה של העובדים והעובדות, זה מאוד מאוד חשוב לעשות את זה נכון, גם מבחינת הפיזור של הימים האלה לאורך השבוע וגם לאורך החודש. אם אנחנו לוקחים בחשבון את כל אותם השפעות פיזיולוגיות, אז הדבר הזה יכול למעשה להוביל לתוכנית שהיא הרבה יותר סדורה, ואני אשאיר לכם את זה כמובן שתוכלו להיעזר בזה. לגבי הנושא של ההתערבויות התרופתיות, אז אני רק רוצה לציין שני דברים. בסדר? אחד התכשירים הידועים, שלמעשה היום כבר נמצא פחות בשימוש, כי נכנס האננטיומר שלו, תכף תראו, זה הפרוביג'יל, בסדר? הפרוביג'יל, שזה מודפיניל, תרופה פסיכואקטיבית מאוד מאוד יעילה, שלמעשה נחקרה רבות, היא ניתנת במספר התוויות, בין היתר נרקולפסיה, אבל גם ל-shift work sleep disorder, ולמעשה מה שהחליף היום את המודפיניל זה האננטיומר שלו, שזה הארמודפיניל, והתרופות האלה יכולות מאוד מאוד לסייע לאנשים שחווים את אותה תסמונת של עבודת משמרות. אפשר להשתמש בדבר הזה. אני יכול להגיד שאני פגשתי לאורך השנים גם מתמחים ומתמחות שלאו דווקא נמצאים עם ההבחנה, שמדי פעם הרגישו צורך ליטול את התכשיר הזה, לוקחים את זה משהו כמו שעה לפני המשמרת, 150 מיליגרם, וזה בהחלט יכול לשים את היכולת להתמודד עם המשמרות במקום אחר. אני לא עכשיו בא להגיד שזה הפתרון כמובן לעבודת משמרות, אבל בסוף אני רוצה רגע שתבינו שבקונספט, בהסתכלות הרחבה על העיסוק ועל הזכות להתפרנס ועל הצורך להתפרנס בעיסוק מסוים, לפעמים זה נגזר על הרבה מאוד אנשים במשק, אז לפעמים זה הפתרון שאנחנו מציעים לאנשים שסובלים וסובלות מתסמונת עבודת המשמרות. לגבי קפה, אני רק רוצה להגיד שני דברים. תראו, הנושא של צריכת קפאין היא לטעמי לא מקבלת מספיק תשומת לב, כי הצריכה של הקפאין הרבה פעמים היא לא מושכלת. קפאין זה חומר שהוא מאוד, יכול להיות מאוד אפקטיבי,
כמובן עד גבול מסוים, ויש אנשים שגם מפתחים איזושהי תלות מסוימת, אבל זה חומר פסיכואקטיבי יחסית יעיל, אבל הוא בעיקר יעיל במניעה. אוקיי? החומר הוא מתחרה תחרותי על רצפטורים של אדנוזין, יש לו מה שנקרא זמן ספיגה של סדר גודל של 40 דקות, 45 דקות, זמן מחצית חיים של 3-4 שעות, ואם אני רוצה להשיג את האפקט המקסימלי, אני צריך לקחת קפאין מראש. כלומר, אם אני צופה להיות ערני, לא יודע, בשעות הערב המאוחרות, אז לצרוך את הקפאין אחר הצהריים, בסדר? כי אם אני צורך אותו בזמן שאני כבר בשיא העייפות, מה שנקרא והעיניים נעצמות, החומר לא מאוד יעיל, בסדר? הוא לא מגיע לאפקט המקסימלי שלו. כמובן שצריך לזכור שהמטאבוליטים של קפאין, יש להם עוד כל מיני השפעות, בסדר? חלקם הם וזודילטטוריות, ברונכודילטטוריות, מגביר קצת פעילות דופמינרגית, אבל סך הכל החומר הזה הוא בהחלט יכול מאוד לסייע. סליחה. עוד תכשיר שאנחנו יודעים להשתמש בו בישראל, יש בעיקר מלטונין בשחרור איטי, אבל גם מלטונין אני יכול להשתמש בו כדי רגע לבסט את הנושא של עבודת המשמרות, של הפיזיולוגיה סביב עבודת המשמרות. אם אני למשל רוצה אולי לסייע לשינת הבוקר אחרי משמרת, אז אני יכול להחליט מתי התזמון הכי נכון לקחת את המלטונין, כדי רגע להיכנס באופן אפקטיבי יותר לחלון השינה. אותו דבר עם כל מיני חומרים שהם מיישנים, בסדר? הסדטיבים למיניהם, בעיקר אותם דור חדש של סדטיבים שיש להם מה שנקרא זמן מחצית חיים קצר, הזולפידם, הזופיקלון, טריאזולם ואחרים, שלמעשה יכולים קצת לסייע. הבנזודיאזפינים למיניהם פחות מומלצים, אבל גם אנשים שנדרשים לאיזשהו חלון שינה אחרי משמרת, זה אחד הדברים שיכולים לעזור. אני אסיים בזה שאני לא יודע אם יש איזשהו שינוי באופק, אני יכול להראות לכם, זה הצעת חוק שהוגשה באוגוסט השנה, לאיזשהו ניסיון להגביל את הנושא של עבודת המשמרות, או את השעות של מתמחים ומתמחות ל-16 שעות עבודה. הדבר הזה לדעתי עדיין קצת רחוק, אבל אין ספק שהמודעות שלכם לעניין הזה והמאבק שמתנהל שם את זה על השולחן. מאוד יכול להיות שאנחנו בעניין הזה נתקרב יותר לאירופה. ארצות הברית לצערי לא ממש מודל אידיאלי, וככל שאנחנו מסתכלים על ארצות הברית, אז זה קצת מלכלך את היכולת רגע לשכנע בעניין הזה. אני אגיד שלא דיברנו על זה היום, אבל באופן כללי, ועם זה אני אסיים, עבודת הרופא או רופאה ובטח המתמחות רבויה בהרבה מאוד גורמי סיכון. התפקיד שלנו ברפואה התעסוקתית זה להסתכל עליהם, זה לנהל אותם מגורמי סיכון ביולוגיים, גורמי סיכון של בעיות של שריר שלד, שימוש יתר, תנוחות עבודה לא נכונות. דיברנו באמת הרבה על נושא של הסיכונים הפסיכוסוציאליים מעבר לנושא של שעות העבודה, אבל אלימות ושחיקה וסטרס, חשיפה לגורמי סיכון כימיים ופיזיקליים כמו קרינה מייננת. סביבת העבודה שלנו היא סביבה מורכבת מאוד, וחלק מהתפקיד שלנו זה רגע לשים את הדברים על השולחן, לנהל את זה, להעלות את המודעות, ואני מקווה שככה זה היה איזושהי טעימה, אבל משהו שנתן לכם איזושהי סקירה, כדי להכיר רגע את הנושא הזה ולראות רגע איך יש לנו בכל זאת דרכים להשפיע ולעשות את זה יותר טוב. תודה. תודה רבה. אני רוצה להקריא כמה שאלות ברשותך. כן. כשדיברת על תרופות שיכולות לעזור לעירות או לניהול העירות בזמן המשמרת, אז רן שואל מה לגבי אמפטמין. אז תראו, אמפטמינים, היה בעבר לפחות שימוש הרבה יותר נרחב באמפטמינים, גם בצבאות שונים, כולל גם בצה"ל, בחיל האוויר ובצבאות אחרים בעולם, כחומרים שהם בהחלט מאוד מאוד יעילים. זה חומר פסיכואקטיבי מאוד מאוד יעיל. הבעיה באמפטמינים זה שיש להם ריבאונד אפקט מאוד מאוד משמעותי, ולכן הם פחות מומלצים לנושא הזה של תרומה ליכולת להתמודד עם עבודת משמרות. בשנים האחרונות, ואני מדבר כבר לפחות עשור, אפילו ומעלה, מ-2005 פחות או יותר, שמודפנין נכנס כבר לשימוש יותר נרחב, וכמעט כל המקומות שבהם נותנים המלצות להתמודדות עם עבודת משמרות, ההמלצה נוטה יותר למודפנין, או היום לארמדפנר,
ולאמפטמינים פחות מומלץ להשתמש, כי יש להם גם תופעות לוואי הרבה יותר נרחבות והרבה יותר תלות. ושאלה כללית לגבי כל התרופות האלה שדיברת עליהן, זה תרופות שמפתחים אליהן תלות, או שאפשר בקלות להפסיק אותן? אז זהו, אז לגבי הארמודפניל, המודפניל, לא משנה, אותה משפחה, אין תלות, אין התמכרות, אין כמעט תופעות לוואי, רוב התופעות לוואי שמדווחות, זה בעיקר בתחילת השימוש, לפעמים יש קצת כאבי ראש, לפעמים מעט בחילות, טיפה דופק מואץ. אני יכול להגיד שבהרבה מאוד מקומות בעולם התרופה הזאת נכנסה, מעבר להתוויה שלה לעבודת משמרות, היא נכנסה גם בשימוש של אוכלוסיות בריאות וגם בצבאות שונים, כאיזשהו תכשיר שעוזר מאוד ומקל על ההתמודדות עם התחושה הזאת של הישנוניות. אני יכול להגיד שגם אני ניסיתי פעם מודפניל בזמן משמרות, פגשתי מתמחים ומתמחות בפנימית, כשהייתי שם שניסו את זה, אני לא דוחף אתכם חס וחלילה ליטול את זה, אבל תכירו שיש כלי, בסדר? באופן כללי אני אגיד לגבי הנושא של שימוש בכל מיני תרופות או חומרים פסיכואקטיביים, זה בקצה של הפירמידה, כלומר, לפני שאנחנו נוטלים את המודפניל או הארמודפניל, בואו נתכנן נכון את המשמרת שלנו, בואו נקפיד על שעות השינה שלנו, בואו ניחשף לתאורה בצורה נכונה, נעשה פעילות גופנית, נצרוך את התזונה הכי אופטימלית שאפשר, שמתאימה למשמרת, נצרוך קפאין באופן מושכל, ואם כל זה לא עוזר, אז כן, אז יש גם את המודפניל, וכמו שאמרתי גם קודם, יש גם לזכור שיש אנשים שבסוף נמצאים באיזושהי רמת תפקוד כזאת שהיא כל כך קשה, שאולי לא מתאימים לעבודת משמרות, וגם את זה צריך להכיר, וגם להם אנחנו אולי צריכים לתת הקלות, אולי לרווח את עבודת המשמרות, אבל זה באמת שמור למקרים באמת בקצה העליון של הספקטרום. הבעיה שהרבה פעמים זה לא תלוי בנו. ברור, חד משמעית, יש פה המון מורכבות והמון אינטרסים, אבל אני אומר, צריך לדבר על זה, וצריך לעשות עם זה משהו, ויש כל מיני דברים לעשות. אוקיי. כמה שאלו פה לגבי ההמלצות לתפריט, אני לא רוצה שאני אבזבז על זמן עכשיו, אבל אתה תוכל להעביר לי, ואני אפרסם את זה בעמוד הפייסבוק של האגודה. בהחלט. בסדר גמור. עוד כמה שאלות ואנחנו נסיים. רגע. האם יש מידע על היכולת לאזן ולטפל בדיכאון בזמן ההתמחות? אמרת שיש מחקרים שיראו ש20-40% מהמתמחים סובלים מדיכאון במהלך התקופה הזאת. כן. תראו, הסבירות שאתם תפגשו מתמחים מתמחות שנמצאים על ציפרלקס ו-SSRIs למיניהם היא סבירות גבוהה. זה מצער האמת, כי זה שאנחנו מראש מדרדרים למקום הזה, הבעיה היא לא הטיפול הסימפטומטי, אלא כל המסגרת מסביב. אבל כן, תראו, בסוף בחרנו בפרופסיה הזאת, וכולנו לכאורה עוברים את הטלטלה הזאת של התמחות, שלפעמים יותר קשה ולפעמים פחות קשה, זה גם משתנה בין בתי חולים ובין מחלקות, בין מנהלי ומנהלות מחלקות, זה מאוד אינדיבידואלי. אני לא אומר להשלים עם זה, אבל יש תכשירים כמובן, ויש הרבה מאוד כלים לעשות. מה שאני רק יכול להמליץ, גם מניסיון שלי בתור אחד שפגש רופאים ורופאות בדיכאון, אז א', לפעמים צריך להגביל ממשמרות לילה לפרק זמן מסוים, ב', כן, אותם תכשירים כמו SSRIs, צריך לזכור שלוקח 6 שבועות, חודשיים עד שמתחילים לראות את האפקט שלהם, אבל בהחלט יכולים לסייע ולפעמים מה שנקרא לעבור את התקופה הקשה, אבל לא פעם צריך לטפל במקור, הבעיה היא סביבת העבודה ותכנון סביבת העבודה, ואם הבעיה היא כל כך קשה, אז גם לשקול, לפעמים צריך לעבור מקום התמחות. שוב, אני מצייר את זה כאילו זה פשטני, זה לא כזה פשוט, לא תמיד אפשר לשלוט בדברים, אבל אנחנו מנסים מה שנקרא לתפור חליפה אישית לכל אחד וכל אחת לפי כל הנסיבות, אבל שוב, אותם כלים שאתם מכירים לטיפול בדיכאון הם קיימים והם זמינים גם לצוות הרפואי, וזה בסדר ואין בעיה ליטול אותם גם בזמן ההתמחות. תודה. ליאור שואל או שואלת, האם יש נזקים לטווח ארוך? כי תקופת התורנויות היא בין 4 ל-7 שנים, האם רוב הבעיות בעצם נמשכות איתנו גם לשאר החיים, או שזה רק לתקופת ההתמחות? אז תראו, יש שאלה מצוינת, כי יש דברים שבהם עבודות הראו איזשהו מרכיב של הפיכות, בסדר?
ראינו את זה גם בחלק מהפרופיל של הפגיעה הקוגניטיבית. יש עבודות שיראו את מה שנקרא נרמול של הסיכון גם בנושא של תחלואה קרדיו-וסקולרית ושבץ. אחת הבעיות הכי גדולות היא אותן השפעות מטאבוליות, ששם שוב הדברים כנראה, שוב המחקר הזה הוא לפחות ממה שאני סקרתי והסתכלתי שוב גם לקראת היום לראות האם משהו יתעדכן, המחקר עדיין קצת בוסרי בהקשר של ההשפעות ההפיכות, אבל אם אנחנו, וזה אחד הדברים שמאפיין מתמחים ומתמחות, חווים עלייה במשקל ועלייה ב-BMI ואורח חיים כזה שהוא ככה לא אורח חיים בריא, עם תזונה לא נכונה וללא פעילות גופנית, אז הרבה פעמים אנחנו מסיימים את ההתמחות במצב כזה שההשפעות הבריאותיות נגזרות מהמצב שסיימנו את ההתמחות. אבל הרבה פעמים הדברים האלה הם כן הפיכים, אנחנו מצליחים לחזור לאורח חיים, אבל צריך לזכור שגם בשלב המומחיות, בסדר? לא תמיד זה נגמר, יש מקצועות שבהם גם השגרה של המומחיות מלווה בהרבה מאוד תורנויות או כוננויות מה שנקרא, ולכן צריך להקפיד על אורח חיים וטיפול בבעיה הזאת גם מעבר לשלב ההתמחות. שלוש שאלות אחרונות וסיימנו. מירית שואלת בצדק, האם מבוצעות הרצאות הסברה בקרב מי שמנהל את המחלקות או מי שממונה על התנאים של המתמחים כדי להעלות את המודעות לכל הבעיות האלה? תראו, אז אני לא יודע לענות על זה כי אני לא יודע מה מתקיים בפועל. אני גם רוצה להגיד, כל מה שאני סיפרתי לכם עד היום, ככה אני סקרתי את הדברים, האיגוד לרפואה תעסוקתית עובד בימים אלה על נייר עמדה, שאנחנו מתכוונים להגיש גם למועצה הלאומית לבריאות העובד והעובדת. זה גוף שמייעץ גם למנכ"ל משרד הבריאות וגם מנכ"ל משרד הכלכלה והעבודה, ואני חושב שאין ספק שיש הרבה מקום לקדם את הנושא של הדרכה ומודעות, גם ברמת הרגולציה, גם ברמת החקיקה כמובן, וגם ברמה של רגע מנהלי ומנהלות בתי החולים, כי היום העיסוק בזה לדעתי הוא בלתי מספק, אבל אני לא יודע להגיד כמה בפועל מתקיימות היום הדרכות בנושא, אני חושב שמעט מדי. אבל סתם שאלה שאלת לי, כלומר בן אדם שהוא רופא עם מנהל מחלקה, אז הוא עבר הכשרה רפואית, יש לו את הידע והוא אמור לדעת בעצמו את הפגיעות שזה גורם, כאילו זה לא שהם לא יודעים מזה. התשובה היא, הרבה פעמים לא. מנהלי ומנהלות מחלקות זה אנשים שסיימו התמחות ומה שנקרא צברו ותק וניסיון ואולי עשו תת התמחות והגיעו למעמד של ניהול מחלקה. לפעמים יש להם תואר ורקע והשכלה במנהל מערכות בריאות, ולפעמים יש להם התמחות במנהל מערכות בריאות, ששם בתארים ובלימודים האלה יש אולי טיפה נגיעה קצת למודעות לדברים האלה, אבל הרבה ממה שסיפרתי לכם פה זה לא חלק מההשכלה הכללית של רופאים ורופאות, בסדר? לצערי, ולכן אני לא בטוח שיש להם את המודעות הזאת כמו שאנחנו אולי היינו רוצים. אוקיי, עוד שתי שאלות אחרונות. האם יש איזשהו מסד נתונים או מעקב אחרי תחלואה בקרב מתמחים? ידוע לך שיש משהו כזה או איזשהו גוף שבודק את זה? לא, אני יכול להגיד, הלוואי, בישראל יש רשם מחלות מקצוע שהוקם ב-2012 או 2013, אני לא זוכר עד הסוף כרגע, ולצערי הרשם הזה שהתפקיד שלו הוא בין היתר לאסוף מידע על תחלואה לפי עיסוקים, נמצא די מקרטע, יש מעט מאוד דיווחים, יש מעט מאוד מודעות, בסדר? יש מעט מאוד מודעות לנושא הזה של shift work sleep disorder באופן כללי, גם בקרב רופאי ורופאות משפחה, לא פעם לא שואלים את השאלות האלה, וגם אני יכול להגיד יותר מזה, גם רופאי או רופאה שבאים אלינו לפיקוח קרינה, בסדר? רופאים ורופאות שבהתמחות שלהם חשופים לקרינה מייננת ומגיעים למרפאה תעסוקתית, לצערי גם במרפאות התעסוקתיות לא תמיד שואלים את השאלות הכלליות האלה או מעבירים להם שאלון של רגע איכות חיים או עייפות כדי לנסות להבין עד כמה החומרה גבוהה. אז לשאלתך התשובה היא לא. אוקיי, ושאלה אחרונה, יש פה הרבה הערות ושאלות שחוזרות על עצמן. מי הגוף שאחראי על לאכוף את זה, לוודא שבאמת יש למתמחים תנאי עבודה נורמליים שלא גורמים לתחלואה, או בצורה יותר בוטה, מה התשובה של מערכת הבריאות שבעצם מספקת תרבות ארגונית שמנוגדת לכל ההמלצות הבריאותיות שהיא בעצמה קובעת? תראו,
היה ניסיון בעבר, אני הייתי בוועדה של משרד העבודה בזמנו, לנסות לעדכן את חוק שעות העבודה והמנוחה, ראיתם את הצעת החוק שפורסמה עכשיו, אין ספק שיש פה בסוף, אם ראיתם באחד השקפים הראשונים שהראיתי, חלק ניכר מהדברים האלה מעוגנים בהסכמי עבודה קיבוציים, שלמעשה הם מנוהלים במשא ומתן בין הסתדרות הרופאים, בהסתדרות הרפואית סליחה, לקופות החולים, חלק ניכר מבתי החולים הם של קופת חולים כללית, מעט הם חלק מבתי החולים הם ממשלתיים, ולכן כאילו משרד הבריאות הוא זה ששומר על השמנת באותם מחאות, ולכן לא תמיד יש לו את האינטרס. לא פשוט, אני לצערי לא מזהה היום בשיח הרגולטורי מישהו שלקח על זה בעלות, איזשהו גוף מה שנקרא, ולכן אני חושב שחלק מהמאבק היום של המתמחים והמתמחות הוא חיוני כדי לשים את השיח הזה במודעות. אנחנו כאיגוד מקצועי ללא ספק יכולים אולי לסייע בנתונים ובמידע או לשקף תמונת מצב, אבל אני חושב זה נראה כמו שזה נראה, דרך אגב לא רק בישראל, כמו שהראיתי לכם בהרבה מקומות בעולם, המצב הזה הוא מורכב כי הרי זה נורא ברור שבסוף זה מתרגם לכסף, זה מתרגם לתקנים. כשאני לוקח ומגביל את שעות העבודה, אז בסוף כדי לייצר מענה של 24 שעות צריך יותר כוח אדם. ולא צריך להסתכל רחוק, תסתכלו מה קורה היום בעידן ה-COVID-19 ואיך מערכת הבריאות נראית. תבינו לבד שזה לא מערכת שקיבלה מספיק משאבים וקשב, והנושא הזה כרגע כנראה לא בליבה של אף אחד, אבל אתם צודקים, והתפקיד שלנו כולנו זה להתעסק בזה, ואנחנו כפרופסיה רואים אחריות שלנו להעלות את המודעות, ואני חושב שכמה שיותר מופעים כאלה זה חלק מהפתרון. דוקטור זק, תודה רבה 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 על ההרצאה. אני אעביר לכם, דרך אגב, נטשה, אני אעביר את הרבה מאוד מחקרים שאספתי ומטה האנליזות שיהיה לרשותכם, וכמובן שאם יהיה לכם שאלות או דברים שתרצו חומר נוסף, אז בשמחה רבה. תודה רבה. אז בזה סיימנו את המפגש עם דוקטור זק. אני רק רוצה לציין שבשבוע הבא היו אמורים להיות מפגשים עם נציגי ארגון מרשם וארי ופורום המתמחים של ארי. יש לנו איזושהי בעיה עם זה, וכנראה שזה יידחה לשבוע שלאחר מכן. אנחנו נעביר תאריכים בעמוד הפייסבוק ובהודעות וואטסאפ ברגע שנקבע את המפגשים. אז יש למה לצפות. תודה לכולם שהיו איתנו, ונתראה במטוק הבא. להתראות. ביי ביי. תודה רבה.